ערב טוב לכולם, אנחנו עכשיו מתחילים, השעה 9:05, תודה פה לכל העשרות שאיתנו. אנחנו, אסנת, אלי וייס ואני, מי שלא מכיר אותנו עוד תכירו במהלך הערב, מארחים היום את אסף שטרן. תגיד שלום אסף. שלום לכולם, נעים להכיר. אסף, גם אותו תכירו במהלך הערב, הוא מנהל חברה בשם קומסטאר, שהיא בעצם חברה לבניית אתרים, והתעסקות עם כל מיני אלמנטים טכנולוגיים ואפליקציות, ובין השאר, אחד הדברים החשובים לטעמי שהם עושים, זה מפעילים בעצם את המערך של דיבור, ניהול רשימות תפוצה ודיבור אלקטרוני בשם שלח מסר, שהוא אחד מהעזרים או מהערוצי השיווק והחשיפה בעיניי החשובים שיש היום בתחום האונליין, וגם על זה אנחנו נדבר היום. מה שאנחנו בגדול נעסוק בו בשעה הקרובה, זה בעצם הנושא של שיווק משולב, והמשמעות של שיווק משולב זה בעצם האלמנטים השיווקיים שאנחנו עוסקים או מתעסקים איתם. זאת אומרת, לכל עסק יש את התחום עיסוק שלו, לכל תחום עיסוק יש את הערוצים המתאימים יותר והמתאימים פחות, בהתאם ללקוחות, למוצרים, לעיתוי, ואנחנו מעט נרחיב על זה היום, כי אני מניח שברור לכולם, כל מי שבחר להאזין לנו, ואני מניח שלעוד רבים אחרים שישמעו את ההקלטה של הוובינר הזה, ששיווק הוא לא אחיד. אין שיווק שהוא שיווק, אין ערוץ שהוא זהה לכולם ונכון לכולם. ואגב, אחד הבעיות שאסנת, אני וגם אסף נתקלים בהם כל הזמן, זה טרנדים, תפיסה של טרנד, שיש איזה משהו עכשיו שכולם מדברים עליו, כולם עושים, וזה רץ ככה פושע כמו אש בשדה קוצים, כל העסקים עכשיו רצים ועושים את זה, שלא תמיד זה מתאים לכל עסק, לא תמיד עושים את זה נכון, לא תמיד זה הזמן הנכון לעשות את זה, וזו הבעיה בשיווק שהוא לא משולב, או בחשיבה שיווקית שהיא לא משלבת, ואנחנו רוצים באמת לגעת בנושא הזה היום, ואנחנו נבין מה זה שיווק משולב, איך זה בא לידי ביטוי בעסק בכלל, ובעיקר ובפרט איך זה בא לידי ביטוי בעולם האינטרנטי. אסנת, רוצה להציג את עצמך? ערב טוב לכולם, אני מאוד מאוד שמחה להיות איתכם כאן הערב. בקצרה, אני מתעסקת בתחום של ייעוץ וניהול שיווק במיקור חוץ, במטרה להעלות את השיווק שלכם ליגה. בעצם מטפלת בעסקים שזקוקים לתוכניות עבודה שיווקיות, ומטמיעה אותם עבור אותם עסקים. אני בחיי נתקלת הרבה מאוד בנושא הזה של החיבור בין האונליין לאון-לייף, ובאמת זה אחד האתגרים הגדולים ביותר והיצירתיים ביותר שנדרשים מאיתנו כיועצים או מכם כמנהלי עסקים, להיות בראייה הזאת כל הזמן, כי מה לעשות, נורא קל לשווק באינטרנט, אבל זה, או לא קל, אבל זה לא המקום היחיד להימצא בו. אז תכף נטפל בזה גם כן. נעבור להיכרות נוספת עם ערן. אז שוב, שלום לכולם. למי שלא מכיר אותי עדיין, סליחה, אני אסטרטג שיווקי, עוסק בעולמות של מיתוג, פיתוח עסקי, ייעוץ למנהלים, קרוב ל-15 שנה. גדלתי במשרדי פרסום, במשרדי מיתוג ושיווק, עסקתי במחירות, ניהלתי את עולמות המחירות והשיווק, והתמחיתי בעיקר בקמעונאות ובמגזרים ונישות. והיום אני עוסק בעיקר בעולמות של ייעוץ לבעלי מקצועות חופשיים ומנהלי חברות, ויחד עם אסנת אנחנו מנהלים את מישהו לרוץ איתו, שהוא בעצם פרויקט של ייעוץ וליווי אסטרטגי פרטני ויישומי, בעיקר באמת לבעלי מקצוע חופשי וחברות וארגונים.
ובעצם אנחנו מקנים את כל המענה האסטרטגי, שיווקי, ואנחנו מאוד אוהבים את זה. אנחנו אוהבים שיווק, עוסקים בשיווק, ונהנים מכל רגע, וגם היום, גם בשעה הקרובה, אני מבטיח לכם שאנחנו נהנה מכל רגע. אנחנו באמת שמחים להעביר את הוובינרים האלה, זה לא וובינר ראשון, גם לא אחרון. אנחנו אוהבים להעביר את הערך ואת התוכן, ואנחנו נעשה את זה גם עכשיו, ואתם מוזמנים לנצל אותנו. זאת אומרת, באמת להשתמש בפונקציה של השאלות, לשאול אם אתם לא מבינים, לשאול אם לא נגענו במשהו שנראה לכם קשור ומעניין, ותתקילו אותנו. תתקילו גם את אסף שנמצא פה, שהוא באמת מתמחה לכל העולמות של שיווק באינטרנט, ובשביל זה אנחנו פה. אז אנחנו לדעתי ישר נקפוץ לתוך התהליך, ובואו נבין מה זה גישת שיווק משולב. אחת ההגדרות המילוניות, המעניינות, על מהו שיווק משולב, מגדיר את זה ככה. Engagement marketing, בעברית שיווק משולב או שיווק מייצר אינטראקציה, done well means connecting with audience who want to hear from you in relevant, meaningful, interesting ways. או בעברית, שיווק משולב שנעשה נכון, פירושו באמת חיבור לאותם לקוחות שמעוניינים לשמוע אותך, ועושים את זה בדרכים מגוונות, רלוונטיות, מעניינות ובעלות ערך. עכשיו שימו לב, כל אחד מההגדרות המילוניות פה הוא לא סתם. זאת אומרת, מאוד חשוב שזה יהיה דרכים מגוונות, ואומר לבחור בדרך אחת, בין אם זה פרסום בעיתונות, או פליירים, או פעילות בפייסבוק, או פעילות דרך אתר, לבחור בדרך אחת יחידה בודדת, זה לא שיווק משולב, והוא בהכרח שיווק פחות מוצלח. נקודה. זו ההגדרה הראשונה. הגדרה שנייה, רלוונטיות. הרלוונטיות יש לה משמעות אסטרטגית, לא טקטית. כי רלוונטי לנושא בו אני עוסק, או פונה אליך עם איזושהי הצעה רלוונטית. רלוונטיות זה רלוונטיות למוצר או למותג, רלוונטיות לשירות, רלוונטיות ללקוח הספציפי, בין אם הוא אישה או גבר, צעיר, מבוגר, רלוונטיות גם במדיה, רלוונטיות בעיתוי, רלוונטיות במסר. זאת אומרת, רלוונטיות היא הרבה יותר מקיפה ובעלת משמעות, מאשר רק הפן השטחי של להיות מעניין. והניואנס האחרון זה בעלת ערך. זאת אומרת, שיווק נכון הוא שיווק שמקנה ערך. שיווק שהוא מבוסס על מחירה. שיווק שמבוסס על נטילה, על לקחת, על להביא מהלקוח, הוא שיווק פגום. שיווק נכון הוא שיווק בעל ערך, הוא שיווק שנותן, הוא שיווק שנותן לפני שהוא מבקש, הוא שיווק שמציע ללקוח את המענה שהוא צריך, לפני שהוא מבקש ממנו כסף. ואגב, גם הוובינר הזה הוא דוגמה, אני חושב, אני מקווה, לשיווק משולב. כי הוא עוד דרך מגוונת, רלוונטית, אני מקווה לכל אחד מכם הוא רלוונטי, מעניין, זה אני מקווה, אני לפחות מעניין, לא יודע אם אסנת ואסף מעניינים, אני בטוח מעניין, ובעלת ערך. אנחנו מנסים להקנות פה איזשהו ערך, ובסופו של הוובינר תוכלו להגיד לנו בהערות אם באמת קיבלתם ערך ואתם חושבים שזה היה רלוונטי. אסנת, בואי תספרי לנו איך מודל מחזור חיי המוצר או החברה קשור לכל הנושא הזה של שיווק משולב. טוב, אני חושבת שבעצם כל הסיפור הזה של שיווק מתחיל עם המודל החמוד הזה, מודל PLC, למי שמכיר אותו, למד את זה איפשהו, מתישהו. כל בעל עסק כדאי שידע להגדיר איפה הוא נמצא על הגרף הזה שאתם רואים כרגע, ואיך כל שלב במודל הזה מסייע לו, או איך הוא יודע להתמודד איתו מבחינה שיווקית. אחר כך, אחרי שאתם תדעו למעשה להגדיר איפה אתם נמצאים, יהיה לכם יותר קל לבחור את הטקטיקות השיווקיות ולדעת כיצד לשלב אותם אם באונליין או באונלייף. נתחיל בזה שהמודל מלווה כל מוצר או חברה, תמיד הוא נכון, הוא תמיד טוב, הוא מה שנקרא, זה ככה מהתיאוריות הקלאסיות של השיווק, והוא מתחיל מנושא החדירה, ההצצה, האינטרודקשן שאתם רואים בצד שמאל, זה שלב מהותי בשביל כל אחד מהעסקים,
כיוון שבשלב הזה יש המון עבודה, נדרשת מכם הרבה עבודה על נושא של חשיפה, מודעות, שכנוע, שלב שבו באמת לוקחים הרבה יותר סיכונים, ומי מכם שהיה בשלב הזה יודע שבאמת זה שלב שבו קצת משקשקים, בוחנים את הנושא הזה של רמת הסיכון וההשקעה הנדרשת, ועובדים מאוד מאוד חזק על מחירות וחדירה. בשלב הבא, בשלב הגרואות, הצמיחה, כבר מתמודדים עם התחרות ממקום של מיתוג, בידול, כלומר זה שלב שבו כל אחד מכם כבר צריך לעמוד עם הנושא הזה של הבידול והערך המוסף שלו, הערך שבו אתם תצטרכו להשתמש כדי שיעדיפו אתכם יותר. אז כאן בשלב הזה באמת אתם צריכים לעבוד על גריפה של נתחי שוק, לעשות הרבה מחירות, מבצעי קידום מחירות, וגם כאן אנחנו שוב פעם נזכרים שיש כלים אינטרנטיים שעומדים לטובתנו כדי לייצר את הסיפור הזה. בטח אסף ידע לתאר יותר מדוגמה אחת שבו השתמשו במט שלו על מנת לתאר את הנושא הזה של קידום באמצעות, יופי רן, לקחת לי את השקף, קידום באמצעות הנושא הזה של מחירות, קידום מחירות, מבצעים, חשיפה ודגש על נושא של מיתוג וערך מוסף, ייחוד ובידול. בשלב הבא שכבר תרגישו בצמיחה, כלומר כבר יש תנועה, יש לקוחות, אתם מרגישים את הנושא הזה של הערך של הלקוחות באמצעות מה שנקרא 20-80, ש20% מהלקוחות מביאים 80% מהרווח. צריך לעבוד על שלב הנאמנות. אתם יודעים טוב מאוד שהנושא הזה של נאמנות מגיע בעיקר מלקוחות קיימים, שאותם אנחנו רוצים לשמר. אז אנחנו עובדים על נאמנות באמצעות המערכות האלה של מערכות הדיוור השונות, או באמצעות האונליין, או באמצעות אונלייף, כלומר איזה כלים אתם צריכים להמציא כדי לשמר את מערכת היחסים שלכם עם הלקוחות שלכם בשלב הבגרות, כשבעצם כל הזמן באופק או ב-back of your mind אתם יודעים שהגרף הזה עומד לדעוך, ואתם עומדים להגיע לשלב הבא, ובשלב הבא זה שלב שבו יש מן הסתם איזשהו סוג של, תהיה איזשהו סוג של ירידה בביקושים, כיוון שמה לעשות, אנשים, הלקוחות שלכם, ובטח גם אתם כלקוחות יודעים, שמה שמעניין אתכם זה כמה שיותר חדש, ואם לא טרחתם או לא תטרחו לייצר איזשהו מוצר חדש או איזשהו שירות חדש, משהו מעניין עבור הלקוחות שלכם, הגרף ירד. לכן אתם גם צריכים לטפל בנושא הזה של הנאמנות לאורך כל הדרך, וגם לראות איך אתם מייצרים עוד מחירות ועוד הכנסות או מביאים לקוחות נוספים באמצעות מוצרים חדשים ושירותים חדשים. בעצם מה שאנחנו מדברים היום על גישת השיווק המשולב, ההתייחסות היא ללקוחות כמובן. מערכות היחסים שלכם עם הלקוחות שלכם תמיד יהיו על הציר הזה של לקוחות קיימים ולקוחות חדשים, ולקוחות שיש להם סוג של מעורבות גבוהה או מעורבות נמוכה איתכם. עכשיו בואו נסביר שנייה מה זה אומר. לקוחות קיימים וחדשים אתם בטח יודעים, לקוחות קיימים הם אלה שאנחנו עובדים איתם, צרכו מאיתנו פעם אחת מוצר או שירות, ויש סיכוי שהם יקנו מאיתנו שוב פעם. לקוחות חדשים הם אלה שאנחנו רוצים כל הזמן להביא כמובן לעסק. חדשים אין הרבה על מה לדבר, זה מאוד ברור. הלקוחות הקיימים והחדשים שניהם נמצאים באיזושהי רמת עניין עם העסק שלכם. יש את אלה שצורכים את המוצר שלכם מתוך איזשהו אינטרס פונקציונלי, פשוט רוצים אותו. אם למשל אתם מעצבים גרפים לצורך העניין, אז
יבואו ויקחו מכם את הלוגו ויתנו לכם, למשל אלה שהם בעלי רמת מעורבות נמוכה, את הקרדיט או את הלגיטימציה להחליט איזה סוג של לוגו אתם תייצרו עבורם. לעומת זאת יש את אלה שהם באותה דוגמה, שבאמת נמצאים באיזושהי רמת מעורבות יותר גבוהה, יכול מאוד להיות שהם מבינים בשיווק, ואז הם גם ירצו מכם לדון לפני שהם מתחילים לקבל מכם את התוצר הסופי שהוא הלוגו, על ידי זה שהם יבקשו מכם אסטרטגיה, אוקיי? אסטרטגיה מותגית, או שאתם תוכלו להציע להם אסטרטגיה מותגית כשירות נוסף לבקשה שלהם. ובגישת השיווק המשולב אנחנו מדברים על מערכות היחסים שיש לכם עם הלקוחות שלכם, בכל אחת מהצירים האלה שאתם צריכים לדעת לזהות שוב מול אותם לקוחות. אם זיהיתם לקוח חדש או קיים שהוא נמצא ברמת מעורבות גבוהה איתכם, תצטרכו להציע לו מוצר שמתאים לצורך הזה. ובאותה מידה גם ללקוחות שנמצאים ברמת מעורבות נמוכה. נעבור לשקף הבא. בעצם בשקף הזה מה שאנחנו רואים כאן זה הרחבה של מה שאמרתי קודם, כשבעצם אם נסתכל על הלקוחות הקיימים, הלקוחות החדשים, הלקוחות הקיימים הם לקוחות שאותם אנחנו רוצים כל הזמן לשמר, מן הסתם נטפל בהם עם לצורך העניין מערכת הדיוור שבה אנחנו משתמשים בניוזלטרים שהם שונים ושונים בתוכן שלהם מאשר לקוחות חדשים שאותם אנחנו נרצה ללכוד, לפתות אותם, להציע להם כל מיני מוצרים חדשים. אז באמת הדרכים כדי לטפל באותם לקוחות קיימים וחדשים הם רבות ושונות. היום אנחנו מטפלים בעיקר בשיטה האינטרנטית שנפוצה, שהיא רשימת התפוצה, שמטפלת במודל שנקרא מודל הקהילה בלקוחות הקיימים, ומשמרת אותם ודואגת לתחזק אותם ככה ואת מערכת היחסים גם באון-לייף. כלומר, אני רוצה להגיע למצב שבו אני דרך המערכת האינטרנטית מזמינה אותם, כמו שחלק מכם בטח יודעים, למימונה אצלי בבית, וזה אמיתי וזה היה, לקוחות הגיעו, כי באמת מה שהיה לי חשוב זה לשמר את מערכת היחסים שלי עם הלקוחות שלי, ואני בטוחה שגם אתם תדעו לייצר את המערכות יחסים שלכם עם הלקוחות שלכם על מנת לשמר את הקשר שלכם איתם. אני מעבירה את השרביט לערן. טוב, בעיקרון שיווק משולב הוא שיווק שבאמת נוגע בכל העולמות. אסנת הזכירה מאוד נכון שיש לנו בעצם שני עולמות של לקוחות חדשים ולקוחות קיימים. יש לנו עולמות של רכישת לקוחות ועולמות של שימור לקוחות. גם ציינה מאוד מאוד נכון את זה ששיווק משולב או שיווק חכם הוא שיווק כזה שהתייחס למחזור החיים של העסק. תקשורת שיווקית אינטגרטיבית או במונח המוכר IMC, שזה Integrative Marketing Communication, היא גם תקשורת שנוגעת בממשקים שונים, לא רק בלקוחות שונים, לא רק במחזור חיים שונה, אלא ממש בעולמות שונים של שיווק. תראו, אנחנו כולם מכירים את עולמות השיווק, מה שנקרא ATL. ATL זה above the line, אלה עולמות בעצם של פרסום של מוצר. אם אני ככה יסמן לכם ככה שתראו, אז עולמות של שיווק ישיר, עולמות של פרסום, עולמות של אריזה, אלה עולמות של ATL. אלה הם עולמות שבהם אנחנו עוסקים איך זה נראה בחוץ. איך זה נראה בחוץ, איך המוצר שלנו מגיב. זאת אומרת, כל הנושא של שיווק ישיר הוא מימד של פליירים, הוא מימד של גם רשימות תפוצה. אם אנחנו מתייחסים בעולם האינטרנטי, זה סוג של שיווק ישיר, זה עולמות שיוצאים החוצה. פרסום, עיתונות, רדיו, פעילויות פרסומיות כמו באנרים באינטרנט. אלה הם עולמות גם ATLיות וגם מארזים. אריזה של המוצר שלנו, לטובת העניין השירות שלנו מגיע עם איזשהו giveaway או משהו משלים, אלה הם עולמות שהם
שהם ATL'ים, הם מעל הקו מה שנקרא, הם עולמות שהמוצר חי שם, או השירות שלנו חיים שם, בצורה שכולם יכולים לראות, כולם נתקלים בזה, וכולם יודעים מה זה. זאת אומרת, מה שנקרא פרסום המוני או שיווק המוני. ברגע שאנחנו יוצאים לעולמות קצת יותר מדויקים, זה נקרא עולמות של BTL, Below the Line. יחסי ציבור אגב הוא גם עולם שהוא בממשק בין ה-ATL ל-BTL, כי הוא מצד אחד המוני, מצד שני הוא לא נתפס כמשהו פרסומי, אלא יותר כמשהו תוכני, ולכן הוא איפשהו בממשק, אבל שני דברים מובהקים שנמצאים בעולמות ה-BTL, זה מחירה אישית, ממש מחירה שבו אנחנו יושבים על לקוח, בין אם זה בפגישה, בין אם זה בשיחת טלפון, בין אם זה במסגרת איזשהו כנס, ועושים מחירה. והעולם השני זה קידום מחירות. קידום מחירות זה כל מיני עולמות שבאמת כנסים ומבצעים, ועולמות של giveaways מכל מיני צורות, תערוכות, כל הדברים האלה הם בעצם עולמות של קידום מחירות, ואלה עולמות של BTL. עכשיו שיווק משולב נכון ומדויק וחכם, הוא שיווק שבו אנחנו משתמשים בכל העולמות האלה. זאת אומרת עסק, ואגב זה נכון גם לחברות גדולות, גם לעסקים בינוניים וגם לעסק בודד פרטני, צריך לעשות כל מיני. צריך גם לפרסם וגם להפיץ מגנטים, גם לעשות פליירים וגם להשתמש בתוכנת דיוור, גם להחזיק אתר וגם לפעול ברשתות חברתיות, גם להשתתף בכנסים וגם מדי פעם. עכשיו, החוכמה היא לעשות זה חכם, למדוד, לבחון מה טוב לנו, מה מגיב לנו, מה עושה לנו את ההמרה הכי טובה, לבחון עם מה אנחנו מרגישים הכי נוח, איפה אנחנו חיים הכי טוב, איפה התקציב שלנו מאפשר את זה, איפה הלקוחות שלנו מגיבים, ובסופו של דבר להגיע לאיזשהו מנעד, איזשהו מגוון של ערוצים שהוא הכי נכון לנו. עכשיו, הערוצים האלה גם חייבים להיות אונליין ואופליין. היום, בעולם שאנחנו נמצאים בו, אי אפשר לא לפעול אונליין. אנחנו נתקלים בלא מעט לקוחות שבהם אומרים לנו, פייסבוק לא מעניין אותי. אינטרנט לא מבינה בזה כלום. אין דבר כזה. אם נכון להיות בפייסבוק, כי הלקוחות בפייסבוק, נהיה בפייסבוק. ואם לא מדבר אלינו פייסבוק, או אנחנו לא יודעים, אז אנחנו נביא מישהו שיעשה את זה בשבילנו, יתפעל עבורנו. אנחנו לא יכולים לבוא להגיד, אנחנו עסק או חברה, ואנחנו לא שם רק בגלל שלא בא לנו, או אנחנו לא אוהבים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות את זה. אבל אז אנחנו גם נדע ונבין מראש שאנחנו מוותרים על ערוץ טוב, נכון, שאנחנו אמורים להיות בו. זאת אומרת, מותר לבחור שלא, אבל צריך לדעת שזה בחירה שלו ולא לא מתאים. ולכן, אם אני אסכם את זה, תקשורת שיווקית אינטגרטיבית או שיווק משולב נכון צריך לכלול גם ATL וגם BTL, גם אונליין וגם אופליין, ואם אני אתחבר למה שאסנת אמרה קודם, אז זה צריך לכלול גם פעולות מול לקוחות חדשים, לרכוש לקוחות, וגם מול לקוחות קיימים, לתת להם שירות או תמיכה או לשמור על הנאמנות שלהם, ולפעול בכל מיני רזולוציות שבהם אנחנו נמצאים מבחינת העסק. וזה בעצם הסיפור. ואתם חייבים להבין את זה, להפנים את זה, ולהתייחס בתוכנית השיווקית שלכם, בהתנהלות השיווקית שלכם, לפרמטרים האלה. עכשיו, גם התנהגות הצרכנים מתנהלת כך. וזה מה שהכי חשוב להבין, ואסף גם ייגע בזה כשהוא ידבר על הפעילות השיווקית באינטרנט, בכל מיני ממשקים. יש לנו, ללקוח שלנו יש צורך, ואז הוא מנסה לאתר חלופות. זאת אומרת, קודם כל, הוא צריך להיות מודע שאנחנו קיימים, להכיר אותנו, לבחור בין החלופות שונות. אגב, איפה מחפשים היום בעיקר חלופות? באינטרנט, נכון, בגוגל, בפייסבוק, באתר זאפ, אני לא יודע, בכל עסק והעולמות שלו, מוצאים חלופות, מה שנקרא בשפה המקצועית consideration set נשקלים, אותם אנחנו שוקלים לבחור מביניהם, מעדיפים לקוח מוצר מסוים, שירות מסוים, מותג מסוים, מחליטים לרכוש, וגם אחר כך עוד יש לנו עבודה שיווקית, כי יכול להיות לי דיסוננס, אני צרכתי שירות ממישהו, אני לא בטוח אם הוא היה הכי טוב, אני לא יודע אם בא לי לצרוך ממנו שוב, נכנסתי לחנות, קניתי, אבל היה מבצע, לא בטוח שאני אכנס שוב. זה דיסוננסים, ואם אנחנו מנהלים את העסק נכון, אז אפשר לטפל גם בלקוחות לא מרוצים, או בלקוחות מזדמנים, או בלקוחות חד פעמים, ולהפוך אותם לקוחות קבועים, שיהיו נאמנים. וזה בגדול
רבותיי, גבירותיי, רבותיי, ועוד כל מיני מינים שמוכרים למדע שנמצאים פה איתנו, זה סיפור. זה הסיפור של שיווק משולב, וזה לא כזה ברור לכל עסק, וזה לא כזה מופנם, וזה מה שאנחנו רוצים להעביר לכם היום. ומכאן אני רוצה להעביר את המיקרופון לאסף, שבעצם ייקח את העולם הזה של השיווק המשולב, של ה-Integrated Marketing Communication, ויראה לנו איך זה בא לידי ביטוי ספציפית בעולם האינטרנטי. זאת אומרת, אם דיברנו קודם על אונליין ואופליין, אז בוא נבין איך זה קורה באונליין, אבל לפני זה בוא נבין מי אתה, אסף. שלום לכולם, ערב טוב. אז ככה, אני אסף שטרן. כמו שאתם רואים, אני 8 ומעלה שנים כבר מתעסק בשיווק באינטרנט. אני הקמתי את חברת קומסטאר, שזה בעיקר פיתוח אתרים, וגם אנחנו המייסדים של מערכת שלח מסר, שזו מערכת לשיווק אינטרנט, שעליה היום אני אספר לכם, ובגדול אני אתן לכם קצת פרטים איך זה יכול לעזור לכל אחד מכם. אם ראיתם את השורה האחרונה, אז אני גם נשוי לקטי שטרן, שהיא מנכ"לית ששותפה במשרד פרסום, ואני מוקף כל הזמן בשיווק, ביום ובלילה. אז ככה, אני אתחיל מזה שבעצם, מה המטרה של כל עסק? לעשות כמה שיותר שיווק, ושזה יהיה כמה שיותר אוטומטי. הרי החברות הגדולות, בסופו של דבר, זה הכל עובד אצלהם בצורה הכי אוטומטית, וככל שיותר אוטומטית, אז הם מכניסים יותר כסף, מספיקים יותר, ומתעסקים באמת במה שחשוב. כל חברה שתיקחו, תראו שיש להם המון אזורים בהם, שזה הכל עובד אוטומטי. וזה הרעיון, בעצם ליצור מצב של שילוב של כל מיני כלים שהם שיווקיים, וכמה שיותר שהם יתבצעו בצורה אוטומטית, עם כמה שפחות התעסקות שלנו. אז בעצם זה מה שאני אדבר איתכם כרגע, בעיקר על השילוב, ועל איך אנחנו עושים את זה בצורה הכי טובה. אז ככה, מה הם בעצם פלטפורמות השיווק הכי טובות, הכי יעילות היום? למי שלא יודע, SMSים, אימיילים, יש לכם פליירים, יש לכם פרסומות בעיתונות, בטלוויזיה, כמו ששמעתם יש המון אפשרויות, ובעצם השיטה הכי יעילה כיום, אחרי שגדולים מאיתנו בדקו בארץ, בחול, בכל העולם, בעצם אימיילים זה הפלטפורמה שהיא הכי זולה, כי היא לא עולה לנו כסף, ואנחנו יכולים לדבר ולשלוח למאות ואלפים ומיליונים של אנשים, בעלות יחסית מאוד נמוכה. אחת אחריה זה ה-SMSים, אבל עדיין הם עולים כסף. איך אנחנו עוברים? רק אני אעביר פה, שאני לא אשגע אותך. אז ככה, מה אנחנו רוצים לעשות? בעצם כדי למשוך את כל הלקוחות שלנו, והדרך של למשוך אותם, כמו שערן אמר קודם, המטרה היא לתפוס גם את אלה שלא קונים באותו רגע, המזדמנים, אז בעצם יש לנו כמה שיטות. יש כאלה שנכנסים לאתר, הם מסתכלים על האתר, רואים שיש מוצרים מעניינים, אבל הם באותו רגע רק עושים איזה מין סקר שוק. ואז מה שקורה, הם יוצאים מהאתר, ולפעמים גם בעיקר, בדרך כלל הם שוכחים לחזור אליו. ואז הם, כמו שהם נכנסים לחנות, יוצאים ולא קונים כלום, ככה זה קורה עם האתר שלנו. המטרה שלנו היא את כמה שיותר אחוזים מאלה שעוזבים, לפחות לשמור משהו מהם. איזה סוג של עקבות. אותו דבר ברשתות חברתיות. יש לנו את הפייסבוק. הרבה אנשים נכנסים, רואים את הדף שלנו העסקי בפייסבוק, נתקלים באיזה פרסומת ממומנת בפייסבוק, אבל הם נכנסים ויוצאים וכאילו זה לא היה. דפי נחיתה אותו עיקרון. דף נחיתה למי שלא מכיר, אני נתקל בכאלה שלפעמים לא יודעים מה זה אומר. דף נחיתה זה כמו אתר, רק שזה דף אחד, בלי קישורים למעלה. זה דף שיש לו מטרה מאוד ספציפית, שזה שהלקוח, שהגולש, ישאיר את הפרטים שלו, או יתקשר, לא יותר מזה. לא רוצים שהוא ייכנס למאמרים, לא רוצים שהוא יתחיל לשוטט שם בגלריה. יש לדף הנחיתה מטרה מאוד מסוימת, וזה להשאיר את הפרטים, לרוב. לכן שלושת המקרים האלה, זה מקרים שהרבה מאוד פעמים אנשים נכנסים אליהם, לאתר, לרשת או לדף נחיתה, ויוצאים בלי להשאיר שום פרט. מה שהמערכות דיבור עושות, ומה שהמערכת שלח מסר יכולה, זה לאפשר ליצור טופס, שהבן אדם שם את הפרטים שלו בטופס הזה, והוא נכנס לרשימה שלנו,
של הלקוחות הפוטנציאליים. זה כמו שאתם נכנסים לשופרסל או לכל חברה גדולה, אתם קונים חד פעמי ומשאירים את הפרטים שלכם, וזהו, ובכך גם אם לא קניתם, כן קניתם איזה מוצר מאוד קטן, נרשמתם לרשימת תפוצה שלהם, פעם הבאה תתחילו לקבל את המבצעים שלהם, ואולי יום אחד תחזרו ותעשו קנייה גדולה. רק שנייה. שאלה קצרה, מה קורה אם, נניח אני עובדת עם דפי נחיתה, ויש לי סוגים שונים של לקוחות, כמו שדיברנו על זה קודם, יש את הלקוחות החדשים, הקיימים, איך אני מתמודדת איתם במערכת שלכם? אין לי מושג, סתם. בעצם מה שהמערכת נותנת זה כמה דפי נחיתה שאתם צריכים וכמה רשימות תפוצה שאתם צריכים, אתם יכולים ליצור בהתאם. עכשיו, הרעיון הוא שאתם מכינים דף נחיתה ורשימה לכל מוצר ומוצר. זה ללקוח חדש, ללקוח קיים. הרי לקוח קיים הוא כבר ברשימות שלכם, אבל עדיין אתם צריכים מדי פעם למכור לו משהו חדש. כי לקוח קיים קל יותר למכור אליו. אז אנחנו בעצם שולחים לו איזה ניוזלטר, עם איזה הצעה למוצר, לשדרוג, לעדכון, וזה ללקוח קיים. ולקוח חדש זה פשוט נמצא באתר או בפייסבוק וכדומה. אסף, אנחנו הרי מדברים על שיווק משולב. תאמר לי, האם ציירת פה מאוד יפה משולשים, אגב באמת יפה, איך כן, השקעת רואים, האם באמת, אם אני מוריד אחד מהמשולשים האלה, נגיד, האם אני יכול לעבוד בלי אתר באונליין, האם אני יכול לעבוד בלי דפי נחיתה, האם אני יכול לעבוד בלי רשתות חברתיות, או בלי דיבור במייל, זאת אומרת, האם שיווק משולב באינטרנט, מבחינתך, לתפיסתך, זה באמת השילוב של ארבעת האלמנטים האלה, או שאפשר רק עם חלק מהם, ואם כן, מה בעיניך באמת ליבת הפעילות, הערוץ שאי אפשר בלעדיו? אוקיי, אז ככה, בעיקרון אפשר תיאורטית גם בלי אף אחד מהם. הרי יש עסקים עד היום, לצערי, שהם עובדים בלי אף אחד מהפלטפורמות, והאופציה היחידה שלהם זה פה לאוזן, וזה עובד ברמה מסוימת, אבל להתקדם בלי זה, בלי כל הכלים האלה, זה פשוט בלתי אפשרי. אני מאמין שאתה חייב את כל הכלים האלה. אני מפעיל את כל הכלים האלה, אני מרגיש שאם אני לא עובד עם אחד מהם, אז משהו פה חסר ואני מפספס המון. וזה נכון, אתר זה כמו הבית. שם יש את כל הפרטים עליי, זה המוצרים שלי. זה must פשוט. דף נחיתה זה מה שגורם לאנשים לסגור את העסקאות, לרכוש את המוצר. למשל, רשתות חברתיות, שם רוב האנשים נמצאים רוב היום. אני חייב להגיע אליהם איכשהו. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את כל אלה, ואנחנו לא משתמשים במערכת דיבור כלשהי שמרכזת את כולם ברשימות תפוצה, שמחלקת אותם לפי הקהלי יעד השונים, קהל יעד של רשתות חברתיות זה קהל אחד, מי שנכנס לאתר זה קהל אחר לגמרי, זה אנשים שגולשים בעיקר בגוגל, הם לא מכירים, אולי אין להם פייסבוק בכלל. דפי נחיתה זה גם קהל שהוא מאוד אימפולסיבי ואין לו זמן להתעסק באתר ולגלוש ולשוטט, הוא נכנס לאיזה דף של פרסום ממומן, רואה את מה שהוא צריך ונרשם. אלה שלושה קהלי יעד שונים, אנחנו צריכים להתייחס אליהם אחרת, והמערכת דיבור מאפשרת להם את זה בקלות מאוד מאוד גדולה ובאוטומציה, כמו שאמרתי בהתחלה, אני יוצר רשימת דיבור לכל אחת מהאופציות האלה, עם דף נחיתה לכל אחד מהם, ומוצר שיכול להיות גם שונה לכל אחד מהם, ופשוט זה מה שעושה את הכל אוטומטי. יפה, אסף, אמרת משהו אחד שאני רוצה ממש לשנייה להתעכב, רק להדגיש אותו לכל המאזינים והצופים שלנו, כי אני חושב שזה, אם יש משהו שאפשר לקחת מהוובינר הזה, ומבחינתי שילכו לישון, זה זה. אמרת משהו שבעיניי הוא קריטי. שיווק באינטרנט, הרבה מאוד לקוחות רואים אותו כערוץ. זאת אומרת, המילים שיווק באינטרנט זה ערוץ, זה פלטפורמה, וזו הטעות. זאת אומרת, כשאתה אומר להם פרסום לך איפה פרסום, יגידו לך ברדיו, במקומון, בעיתונות כזו, עיתונות אחרת, דבר איתם על כל מיני עולמות שיווק, יגידו לך נטוורקינג, יגידו לך כנסים, זאת אומרת, באופליין יש חלוקה, סיגמנטים של ערוצים, זאת אומרת, לכל מיני לקוחות יש את הערוצים שלו. כשמגיעים לאינטרנט, לא. אינטרנט זה מקשה אחת. שיווק באינטרנט, אני עושה שיווק באינטרנט. עכשיו, אתה חידדת משהו שהוא בעיניי קריטי.
שיווק באינטרנט הוא בפני עצמו כלום, הוא חסר, הוא לא אישות בכלל קיימת. זאת אומרת, שיווק באינטרנט יש לו אלמנטים. שיווק באינטרנט באמצעות אתר, שיווק באינטרנט באמצעות דף נחיתה, באמצעות רשימת דיוור, באמצעות רשתות חברתיות, באמצעות באנר, באמצעות מאמרים. זאת אומרת, עולמות שלמים שכל ערוץ כזה הוא ערוץ נפרד. למה? כי יש לו את הקהל שלו, את העיתוי שלו, את התובנות צריכה שלו, וזה בעיניי מהותי. זאת אומרת, לקוח לא יכול לבוא ולהגיד, אני משווק באינטרנט כי אני נמצא, כי יש לי אתר, או אני באינטרנט כי יש לי פייסבוק. הוא חלקית, הוא נמצא בערוץ אחד מאוד ספציפי מתוך העולם הזה שנקרא אינטרנט. נכון, מה שאתה אומר, החידוד הזה הוא באמת מאוד חשוב, כי זה כמו שבן אדם יגיד, אני משווק לא באינטרנט. זה בערך אותו קנה מידה. עכשיו, מה זה לא באינטרנט? באמת, בעיתונות, זה יח"צ, זה פרסומות, זה המון דברים, וגם באינטרנט, הקהל יעד היום הוא פשוט שונה לחלוטין מכל פלטפורמה ופלטפורמה. יש המון אנשים, כמו שאמרתי, שמשוטטים רק במקום מאוד ספציפי. עכשיו, היום, מה לעשות, רוב האנשים, גם היותר מבוגרים, הם באינטרנט. ההורים שלי, אני מכיר אנשים גם בני 80 שהם גולשים באינטרנט, אז היום הכמות אנשים שהם באינטרנט היא עצומה, וכל אחד בוחר לעצמו איפה לשוטט באינטרנט. יש כאלה שהם למשל רק קוראים חדשות בוויינט, או רק חדשות בוואלה, אז בשביל להגיע אליהם אתה חייב באנרים. לעומת זאת, יש כאלה שנכנסים רק לפייסבוק. מה לעשות? אז אתה צריך להיות בכל מקום. ואני רואה את זה, אני רואה בסטטיסטיקות אצלנו, שאני מקבל מכל מקום ומקום לידים, יש מקומות שקצת יותר, קצת פחות, אבל בסופו של דבר, יש מקומות שהם נידחים כביכול נראים לך, בסוף הלקוחות הגדולים מגיעים משם. כי אין להם זמן להתעסק, והם לא הרבה זמן, אבל כשהם שם, אז הם עושים את הרכישה. אנחנו עוברים הלאה. איך אני רואה את ה... מנחש. טוב, אז כעיקרון הדף הזה, המצגת הזאת אמורה להראות את מה זה בעצם אתר, מה הכוונה כשאני אומר אתר. אז בעצם כמו שאמרתי קודם, זה הבית שלי, זה הבית של העסק, של הפעילות העסקית, זה מציג את כל המוצרים שיש לי, את כל היתרונות שלי, זה בעצם כמו חנות, שיש חנות ויש את כל המוצרים עם המדפים שם, שם אני מציג את כל מה שאני יכול לתת. בגדול, למי שרוצה לקבל עליי הרבה פרטים, או רוצה כן קצת לחפור מעבר למוצר, או רוצה להכיר מי אני, מה אני, כמה שנים אני קיים, וכדומה. זה כמו קורות חיים, אפשר לומר. בטח נתקלתם במהלך השנים שאתם מאפיינים ובונים אתרים, בכל מיני סוגים של אתרים ללקוחות כאלה ואחרים. בדיוק כמו דף נחיתה ובדיוק כמו כל שיווק אחר, אני הייתי רוצה שתחדד את, אם אתה יכול ככה להתייחס בקצרה לנושא של אתרים תדמיתיים, אתרים שהם פורטליים ואתרים שהם מסוגים אחרים, שהם סוג של מיני סייט. לכל אחד בעצם יש מטרה אחרת, וגם פה שווה להתייחס לזה בהקשר הזה של שיווק באינטרנט, כי באמת ממה שאני נתקלת ומה שאני מציעה, הרבה מאוד פעמים אנשים רוצים שוב להתאים את עצמם לאיזשהו טרנד, לעשות מה שאיזשהו מתחרה בענף שלהם עושה, אבל אותו מתחרה נמצא, אם אתם זוכרים, ב-PLC, במודל הזה שהראיתי בהתחלה, בכלל בשלב הצמיחה או הבגרות, והם נמצאים בשלב החדירה, ולכל אחד מהם יש מטרות שונות לחלוטין, גם עם האתר, לא רק עם השיווק שלהם. אז בוא תיתן כמה התייחסויות לזה. אוקיי, אני אנסה ככה לקצר יחסית, כי מדובר פה בעולם שלם, ממש. אז בגדול, אנחנו הרי, בגלל שאנחנו עוסקים בהרבה באתרים, אז זה אתרים שיווקיים, אז אני רואה את זה הרבה קורה, שעסקים רוצים לבנות אתר, הם לוקחים רעיונות מאתרים אחרים, הם לא בודקים מספיק, והם רוצים גם להגיד לבוני האתרים בדיוק איך לעשות את האתר. ופה הטעות, כשעסק הוא עוסק בעסק שלו, הוא לא מתעסק בשיווק, הוא לא מכיר את העניינים הפרטיים של איך גולש נכנס לאתר, איפה הוא מסתכל עכשיו. כשבונים אתר צריך להסתכל על מי הקהל יעד, מה הגילאים שלו, מאיפה הוא מגיע לאתר, מה את רוצה למכור כשאת מוכרת, יש לך הרבה מוצרים, אבל לפעמים הרבה עסקים אני רואה,
הם יודעים שהם מוכרים כל מיני מוצרים, אבל הם לא יודעים מה הכי רווחי להם. ומה הכי רווחי להם באינטרנט. יכול להיות שיש מוצר שהוא רווחי מאוד והם מוכרים אותו יפה מחוץ לאינטרנט, אבל באינטרנט זה יותר מתאים לקנות מוצרים אחרים מסוג שונה. אנחנו עושים את כל הבדיקות האלה וזה תהליך מאוד ארוך של לבדוק את כל המגוון מוצרים שלו, מה המגוון הנכון להציג באתר, איך להציג את זה, איפה למקם את הכפתורים, איך לכוון אותו, מה המטרה שלו מהאתר, אם זה למכור כמו שאמרת, אם זה פורטל, אם זה אתר תדמית, אם זה רק למכור, אם זה לעשות רושם על חברות גדולות. יצא לנו עכשיו להקים אתר לעסק שהעיקר החברות שלהם זה חברות כמו חברת חשמל, בזק, מוסדות גדולים. אצלם חשוב מאוד הרושם והמוסדיות, כלומר להציג שהם עובדים עם תקנים, אז צריך להציג את זה בצורה שונה. אני רואה עסקים שעובדים עם חברות גדולות, ואת העניינים של את הדברים החשובים להם, הם שמים בהודותינו, באיזה דף פנימי. וזה דווקא דבר שחשוב להציג בדף הראשי. זה מתפרס להמון דברים, למשל דבר שאני נתקל בו המון, עסקים חושבים שבן אדם נכנס לאתר, קודם כל הוא רוצה להכיר מי העסק. ברוב המקרים דווקא זה לא מעניין אותו. לשים המון טקסט בדף הראשי או את ההודותינו בדף כניסה, זה טעות הכי פטלית שיש. או דוגמה אחרת, לשים ברוכים הבאים בגדול, זה גם, זה יפה שאתם מברכים את הבן אדם שנכנס, אבל אנשים כבר רגילים, הם מתעלמים מהמשפטים האלה של הברוכים הבאים, הם מצפים לראות משהו שידבר אליהם. התועלת שהם יקבלו באתר. בדיוק, עכשיו, לפי מחקרים של גוגל, הם מפרסמים את זה גם. יש לבן אדם שנכנס לאתר כ8 שניות להבין במה מדובר, והאם זה שווה לי להישאר באתר הזה ולגלוש הלאה לדפים פנימיים. ה8 שניות האלה עוברות מאוד מהר. עכשיו דרך אגב, יש סברה שאומרת שזה גם פחות מ8, כי ב8 האלה הם לוקחים הרבה את האנשים מבוגרים, שלהם לוקח הרבה מאוד זמן להסתכל, אבל הרוב העיקרי של האנשים הם דווקא מגיעים ל5 שניות ובממוצע האמיתי. בקיצור, זה לא משנה השניות הספציפיות, זה זמן מאוד קצר שאנחנו צריכים לגרום לבן אדם להישאר, ולכן לא סתם לבנות אתר. זה לבנות אתר לפי הקהל יעד העיקרי, גם אין אף פעם 100% קהל יעד, אנחנו הולכים לפי ה-80-20 כמו שקוראים לזה. מוותרים על ה-20, הולכים על ה-80 ומפרסמים אליו. זהו, יש לי הרבה מה להוסיף, אבל אני לא עכשיו אכניס את כולם לעניין הזה. בואו נדבר באמת על התהליך. איך בעצם, דיברנו קודם על המבנה של התנהגות הצרכן, דיברנו הרי על מודעות, דיברנו על עולמות של העדפה, של יצירת בחינת אופציות, עד לרמת הנאמנות. זה בתהליך הקלאסי של שיווק ומחירה. באינטרנט יש תהליך דומה. בוא תסביר לנו בגדול מה זה אומר. אוקיי, נכון, יש תהליך דומה, כי כמו שבן אדם נכנס לחנות, לוקחים את הפרטים שלו ומדי פעם, כלומר מבחינת עסק שהוא עובד טוב, ופעם היו עובדים ככה, העסק הנכנס, לקוח הנכנס, עושה איזו רכישה, ופעם בשבועיים, חודש, הבעל עסק היה מתקשר לבן אדם, מה שלומך? שומר על קשר. זה היה בימינו מהעבר שהיה זמן קצת יותר לאנשים, אבל היום במרוצת הזמן אין זמן להתעסק ואין זמן להתקשר לכל אחד ואחד, הלוואי והיה זמן, אני אישית הייתי עושה את זה בכיף, אבל מה שהאינטרנט נותן יתרון פה, זה באמת כל העניין של האוטומציה, וכל העניין של לנהל את הלקוח, את הגולש האקראי, בצורה כזאת שהוא יהפוך ללקוח פעיל, תוך זמן יחסית קצר, גם אם זה ארוך, זה עדיין שווה את זה, כי זה אוטומטי, וזה נעשה בצורה בלי השקעה מרבית. למשל, ניתן דוגמה על אתר, מה שדיברנו קודם, גולש נכנס לאתר, ראה שיש איזה מוצר, נגיד, לא יודע, מוצר לילדים, הוא נכנס, ראה איזה משחק נחמד, שהוא רוצה לקנות לילד שלו, אבל הוא מתלבט, כי יש הרבה היצע, והוא עדיין לא בטוח מה הוא רוצה, אבל הוא ראה שזה אחלה אתר עם אחלה מוצרים, ובאותו רגע הוא לא יקנה, הוא צריך להתייעץ עם אשתו. אבל מה הוא ראה? הוא ראה שיש שם איזה טופס, רוצה לקבל פרטים ועדכונים על מוצרים חדשים ומגניבים שאנחנו מוצאים במהלך השנה, תרשום את המייל שלך ואנחנו נעדכן אותך. עכשיו, מי גולש אקראי? הוא כבר הפך למתעניין. ברגע הוא רשם את הפרטים שלו והוא מתעניין, הוא לקוח פוטנציאלי, שהוא לא קנה היום, יכול להיות שהוא יקנה גם עוד שנה.
או עוד חצי שנה, וזה יכול להיות לכל ילד הבא גם שיהיה לו, זה כבר יכול להיות כמה שנים טובות. עכשיו, המערכת של הדיוור היא שולחת מסרים באופן אוטומטי. גם באופן אוטומטי כמובן, גם באופן יזום, אנחנו בוחרים איך לשלוח. עכשיו, אם אנחנו שולחים מבצע, או המערכת שולחת טיפים, למשל, אני ראיתי מישהו שעשה, חברה שעשתה את זה לנשים בהיריון, היא שלחה להם איך לנהל את ההיריון שלהם, את הבדיקות ואת הכל. עכשיו, המערכת עובדת לחלוטין, אוטומטית לחלוטין. האישה בהיריון נכנסת לאתר, היא רואה את המוצרים, היא רושמת את התאריך שהיא נכנסה להיריון, בערך היא רושמת איזה שבוע היא נמצאת, המערכת מחשבת אוטומטית את התאריך שהיא נכנסה להיריון, ומאז המערכת יודעת לשלוח כל שבוע ושבוע איזה בדיקות היא צריכה לעשות, מה היא צריכה להכין, איזה דברים היא צריכה להכין לרופא שהיא הולכת לבדיקות אליו. בקיצור, יש לה ממש תהליך שלם שמלווה אותה עד הלידה בצורה נפלאה. עכשיו, המוצר הזה הם לא מוכרים לה כלום בתהליך הזה, בטיפים שהם נותנים לה, וכל ההמלצות והבדיקות שהם שולחים, תפסים, הכל. הם לא מקבלים איזה כלום. היא לקוחה בכלל שהיא תקנה משהו אחרי הלידה, כשיהיה לה את התינוק. אבל הם יצרו פה מצב של גולש אקראי שהופך למתעניין. מתעניין באיזה משהו ספציפי שהוא כנראה בעתיד יהפוך ללקוח פעיל. עכשיו זו דוגמה אחת, יש לנו עוד הרבה דוגמאות כאלה על כל מיני תחומים. זה בעניין הזה, דיברתי על אתר, אותו עיקרון דף נחיתה, למי שלא שמע קודם, דף נחיתה זה משהו שהוא מיועד למשהו מאוד ספציפי, אם זה סקר, אם זה דף של מחירה למוצר מאוד מסוים, אם אני נגיד החלטתי לעשות מבצע למוצר שלי, שאני רוצה למכור אותו כמה שיותר, אני מכין לו דף נחיתה שמסביר על המוצר, עם טופס הרשמה למטה, אולי גם סרטון של יוטיוב כזה שמסביר ומציג איך המוצר הזה עובד, ורכישה. את הדף הזה אני יכול לפרסם בפייסבוק, לפרסם אותו בגוגל, ולשלוח אותו למתעניינים הפוטנציאליים, ללקוחות הפוטנציאליים שנרשמו באתר שלי. עכשיו, אני יוצר פה מצב של מיקוד, תשומת לב על המוצר הספציפי הזה. כמו שאמרתי, אני יכול ליצור סקר בדף הזה ולקבל את כל התשובות על הסקר אוטומטית לתוך המערכת. אני לא צריך להתקשר אחד-אחד, אני לא צריך לנהל את כל הפרטים שלהם, הכל נכנס אוטומטי, אני יום אחד נכנס ומוציא באקסל את כל הפרטים. אז זה אופציה של דף נחיתה. דף נחיתה, אחד הדברים החשובים בו כמובן זה הנעה לפעולה מיידית. הוא לא מתעסק עם מאמרים, לא נכנס לאף דף. התגובה היא מיידית מאוד, ואפשר ליצור בדפי נחיתה אצלנו במערכת, למשל, אפשרות של תגובות של פייסבוק. כלומר, אפשר לעשות תחרות, או לשאול, או לרשום איזה מאמר בדף נחיתה, ואנשים למטה נותנים תגובות בפייסבוק, וכל מי שמגיב רואים את זה אחר כך בדף שלו. זה עוד חשיפה. אנחנו נעשה ממש ככה עצירה מתודית של 1.5 שנייה לבדוק שאין לכם שאלות, כי מערך השאלות כרגע ריק מבחינתי, ואם אין לכם שאלות זה מצוין, זה אומר אחד משתיים, או שאנחנו מאוד מאוד ברורים, או שאתם יודעים הכל, וכך או כך זה מצוין, אבל אם אתם נרדמתם למשל, או אתם לא איתנו, זה כבר פחות מוצלח, אבל אני לא יכול לדעת את זה. אנחנו באופן אישי פה מדברים, משוחחים, תוך כדי אוכלים פיצה, שותים בירות, הכל בסדר. אז אם אתם מעוניינים, תכנסו פשוט לפונקציה של ה-questions ופשוט תשאלו, אנחנו מבטיחים לתת לכם מענה, ואנחנו נמשיך. בואו נמשיך. דיברנו בעצם על הפונקציות של השיווק המשולב באינטרנט. הזכרת שיש אתר, יש דפי נחיתה, ואמרת שיש עוד אנשים. יש גם אנשים שלא חיים באינטרנט, אבל חיים ברשתות חברתיות. אז בואו באמת נדבר מעט על האנשים האלה. מה מאפיין באמת את הרשתות חברתיות בפן השיווקי שלנו? אוקיי, אז כמו שבהמשך לדף נחיתה, מה שאמרתי, שאנחנו יכולים לשלב בו תגובות של פייסבוק, אז גם הגולשים שהם רק בפייסבוק, וזה יכול להיות ילדים, וזה יכול להיות כל מיני סוגים של אנשים, עדיין אם מישהו הגיב, חבר שלהם הגיב בפייסבוק בדף נחיתה, הוא נחשף גם לדף נחיתה בסופו של דבר. עכשיו, קצת פרטים, יש בפייסבוק גולשים מעל 3 מיליון, היום זה אפילו קצת יותר, כשכתבתי את המצגת בזמנו, כשהכנתי את הפרטים האלה זה היה יותר נמוך,
זה גדל בקצב היסטרי, אז כלומר כל יום שלא מעדכנים את הדבר הזה אז זה משתנה. בסופו של דבר ברשתות חברתיות, בפייסבוק בפרט, כמות הגולשים היא הגדולה ביותר, אחרי גוגל ששם זה מנוע חיפוש בכלל, ובעצם זה אומר ש90% שרוב הלקוחות שלנו נמצאים גם בפייסבוק, ולכן מאוד כדאי להיות חשוף גם שם, לא רק בעניין הפרטי אלא גם בעניין העסקי. היום הפייסבוק הפך למאוד מאוד עסקי, ובעצם הדבר הראשון שהייתי עושה בעצם, זה חוץ מכל התהליך מסביב, זה כבר ליצור דף עסקי, דף אוהדים בפייסבוק, ששם אני יכול להעביר את כל הגולשים, את כל החברים שלי, את כל העסקים, את כל הלקוחות בסופו של דבר שיהיו בדף בפייסבוק, שם אני יכול לתת להם עדכון על פרטים, להעלות מאמרים מדי פעם מעניינים בתחום שלי, ובקיצור ליצור אינטראקציה אישית עם הפייסבוק. שוב, יש עוד הרבה, גם הפייסבוק זה עולם שלם מבחינה עסקית, יש חברות שלמות שכל השירות לקוחות שלהם זה בפייסבוק, כל התהליך מול הלקוחות, אנחנו עונים הרבה פעמים ללקוחות שלנו על שאלות בפייסבוק, מפרסמים שם מאמרים, את הניוזלטר שלנו, אם מישהו שנרשם למערכת אצלנו לניוזלטרים או לטיפים היום, אבל פרסמנו לפני שבועיים את הניוזלטר במייל, עדיין בפייסבוק יכול להיכנס ולהתרשם ולקבל את הפרטים ומאמרים ולקרוא בעצם כל ההיסטוריה של העסק שלנו נמצאת שם. אני אתייחס עוד מעט לשאלות. אז א', קודם כל ברוכים הבאים ויפה שהתעוררתם, אנחנו הצטברו לנו פה מלא שאלות, זה או שבמקרה לחצתי פה על משהו ופתאום הזרם נפתח. אנחנו עוד רגע נתייחס לשאלות, אנחנו עוד שנייה נתקדם. אוקיי, אז דיברנו על אתר. כן, תעלו שאלות, אנחנו מבטיחים להתייחס לכולכם ולענות לכם כמה שניתן בפלטפורמה הזו. אוקיי, אז דיברנו על שיווק משולב באינטרנט כאתר, דיברנו על שיווק משולב באינטרנט כדף נחיתה, הסברנו שיש כאלה שהם מחפשים עומק ולהכיר, וכמו אלה שמסתובבים בעצם בחנויות ולא ישר ניגשים לקופה ואומר תביא לי, אז בשבילם יש אתר. יש לנו דף נחיתה דווקא בשביל אלה שנכנסים לחנות ישר לקופאית ואומרים לה אני צריך 1, 2, 3 תביא לי. ויש לנו פייסבוק, שזה דומה לאלה שנכנסים לחנות, ודבר ראשון פונים ללקוחות האחרים, ואומרים להם, תגידי לי, במקרה ראית פה את הדבר הזה והזה, ומה את אומרת? מדברים בין החברים. בדיוק. מדברים לפני זה, בדיוק. זה השוואה. ובעצם נותר לנו בעוד ערוץ מסוים, שזה בעצם החיבור. זאת אומרת, אמרנו, אפשר להיות רק באינטרנט, אפשר להיות רק ברשתות חברתיות, אפשר להיות רק בדף נחיתה, ולפרסם את זה, אבל הפלטפורמה הכי חכמה זה שילוב אינטרנטי. בואו נבין איך זה עובד. אז ככה, אני אחזור למה שאמרתי קודם, בעניין של השובר עם מה שסיפרתי לכם על ההיריון, על התהליך הזה. אז זו דוגמה פנטסטית לעסק, שבנה את כל התהליך דרך הפייסבוק עם דף נחיתה והמערכת. בעצם התהליך הזה של נשים שהן בהיריון והן נרשמות, איך הן נרשמות? זה דף נחיתה שהן נרשמות אליו עם טופס לתוך המערכת, אבל הן מוצאות את הדף נחיתה הזה, והן נחשפות אליו בעצם בפייסבוק, כשהן מדברות בין החברות, כשהן מחפשות כל מיני פתרונות, והן בסופו של דבר הם עשו לייק איזה יום לאחד מהדפים העסקיים שקשורים לנשים בהיריון, כי הרעיון הוא בעצם גם לעשות שיתופי פעולה עם כל מיני עסקים אחרים שגם נותנים פתרונות לנשים בהיריון. אני יכול לתת לכם עוד דוגמה שונה, רשת אנטר של מתנות. מה שעשינו איתם זה דבר דומה, אנחנו עושים תחרויות, עושים כל מיני תהליכים של פרסים והמון דברים. בקיצור, שהם נכנסים לדף האוהדים, הם מספרים אחד לשני, לחברים שלהם, תעשו לנו לייק, תראו איזה מוצר קניתי, מעלים סרטונים, זה חלק מהתחרויות, שהם עושים את התחרות הזאת בפייסבוק. דרך התחרות הם נחשפים לדף העסקי של רשת אנטר, בדף העסקי הם נחשפים למבצע שעשינו לתחרות, שהם חייבים להירשם אליה בטופס, ודרך הטופס הם נכנסים למערכת. עכשיו, ברגע שהם נכנסים למערכת של השלח מסר,
הם מתחילים לקבל כבר את השוברים, אם זה שובר, אם זה מדי פעם עדכונים ומבצעים. בקיצור, זה תהליך שלם שלוקח אותם מהתכתבות בין חברים ללקוחות סופיים, ואנחנו יודעים מספרים אמיתיים וכמויות גדולות של אנשים שדרך הפייסבוק הגיעו בסופו של דבר עם שובר מודפס לחנות ברשת, כלומר פיזית באו וקיבלו את המתנה וקנו מוצר, והכל התחיל מהפייסבוק. עכשיו, זה תהליך לדוגמה שאנחנו עושים עם הרבה מאוד עסקים. עכשיו, הרעיון פה, מה שאתם רואים במסך, זה כל התמיל שהתחלנו וסיפרנו לכם קודם, שזה פייסבוק ואתר ודפי נחיתה, שאיתם אנחנו יוצרים מצב שאנחנו אוספים את כל מי שנרשם לרשימות תפוצה, וזה אומר שכל הלקוחות, בסופו של דבר הפוטנציאלים, נכנסים למערכת שלנו, למערכת דיבור, ובדיבור אנחנו שוב, או מחזירים אותם לדף נחיתה, או מחזירים אותם לפייסבוק שלנו, או לאתר עצמו, לאיזה מאמר שנגיד כתבנו ואנחנו רוצים להציג להם. זה משהו שהוא מעגל שנמשך, ובסופו של דבר כחלק מהמעגל הם הופכים להיות לקוחות שלנו. כל פעם מישהו אחר. עכשיו, כדי לעשות את השיווק הזה בדיבור, אנחנו צריכים לדעת מה הפלטפורמה נותנת. אז השלח מסר כחלק מדיבור אלקטרוני, הוא תמיל שנותן לנו אפשרות לשלוח למיילים של ניוזלטר, מבצעים, עדכון כלשהו. זה נותן לנו אפשרות לשלוח להם ב-SMSים, אם זה כנס או אירוע למשל, או מבצע שעומד להסתיים אותו, אנחנו יכולים לשלוח להם את זה ב-SMS. ובפייסבוק יש לנו אפשרות כמו ההטמעה של התגובות בדפי נחיתה, אפשרות לתזמן סטטוסים, במערכת למשל יש אפשרות לתזמן את הסטטוסים בפייסבוק לכל החודש קדימה. אז אם יש לי איזה 4 או 20 מאמרים שהם קשורים לתחום שלי, ואני רוצה לפרסם אותם אבל לא רוצה בבת אחת, נכנס למערכת, מתזמן מאמר, כל מאמר יום אחר, ובעצם אני ככה גורם לדף העסקי שהוא יהיה חי כל הזמן, שהוא יהיה לו כל הזמן פעילות, תגובות, ובעצם זו צורה של תהליך אוטומטי. פה זה באמת נגעת בנושא שאני חושב שלא דיברנו עליו עד עכשיו, הוא נכון, שיווק משולב הוא לא שיווק קל. זאת אומרת, אולי זה נשמע קל כשאסנת, אני מדברים על זה, אבל שיווק משולב הוא לא שיווק קל. הוא דורש הרבה יותר מיומנויות והיכרות עם יותר ויותר פלטפורמות, הוא דורש יותר זמן. מי כמונו יודעים, אנחנו עוד עוסקים בשיווק וחיים את זה, ועדיין אנחנו מרגישים שאנחנו נשאבים לזה ומשקיעים בזה לא מעט זמן. אמנם זה שיווק אפקטיבי וזה שיווק משולב שבאמת מניב תוצאות, אבל הוא דורש, וכדורש הוא מחייב ניהול. ואני חושב שאחד היתרונות של מערכת כגון שלך, ואגב יש עוד מערכות של דיבור, זה נכון, אבל באופן אישי גם אסנת, גם אני משתמשים בשלח מסר, מאוד מאוד מעריכים ואוהבים את המערכת הספציפית הזאת, ואני חושב שהיתרון הגדול של מערכות כאלה ושלח מסר בתוכן, שזה באמת מייעל ומקל את השיווק המשולב. כי זה באמת תורם, קודם כל מטפל לנו באמת בנושא המייל, שזה בוא נגיד הנושא המרכזי של הדבר הזה. זה תורם לנו, מאפשר לנו גם לשלוט בנושא של SMSים, אנחנו מעוניינים להיכנס באמת לשיווק במובייל. זה עוזר לנו לתזמן סטטוסים בפייסבוק, שיש היום פלטפורמות חיצוניות שהן עולות כסף נוסף, וזה בהחלט מאפשר לנו לעבוד עם זה. יש שם דפי נחיתה בתוך המערכת הזאת, שמאפשר לנו בעצם גם להקים, לעצב, לפרסם דפי נחיתה ללא תוספת תשלום, כך שאם אנחנו מדברים על שיווק משולב באינטרנט, ודיברנו על אתר, דיברנו על דפי נחיתה, דיברנו על רשתות חברתיות ודיברנו על מייל, אז בעצם למעט אתר, זה נותן לנו הכל. וזה נותן לנו הכל גם ברמה של ניהול וידע, עם סטטיסטיקות, עם מידע, כך שבעיניי, אם יש ערך לדבר הזה מעבר לפלטפורמה הטכנולוגית, זה באמת היכולת הניהולית של הדבר הזה, וזה בעיניי בהחלט פנטסטי. זה מביא אותם באמת, אני חושב, לשאלה, שאלה קלאסית. אוקיי, אז אני עוסק, אגב, זו שאלה פה בשקף, זה מדבר על כמה לדבר, אבל השאלה היא בכל מקרה נכונה לכל דבר באינטרנט. כמה עבודה באינטרנט אני צריך לעשות, כמה סטטוסים לפרסם, כמה לדבר, כמה אני אמור לייצר ממשק, מגע עם הלקוח שלי באינטרנט, באיזו דחיפות, באיזו אינטנסיביות. אוקיי, אז מה שרציתי רק להוסיף, זה באמת בעניין של הזמן שצריך להשקיע. נכון שזה נראה כאילו יש הרבה זמן, בעיקרון
זה אין סוף זמן, כאילו אנחנו יכולים להגיע לאין סוף, כי ככל שנשקיע יותר נקבל יותר, אבל חשוב לתת איזה מינימום מסוים שזה ייתן לנו, ובעצם הרעיון של מערכת כזאת זה לייעל, בעצם שבסופו של דבר אם הייתי עושה את כל הדברים האלה, היה לוקח לי אולי פי 10 יותר זמן, מאשר אני משתמש בפלטפורמה אחת שמנהלת את כל המערך הזה. דוגמה מאוד ספציפית של מה שדיברנו עכשיו זה הפייסבוק. במקום להיכנס כל יום לפייסבוק או כל יומיים לפייסבוק לפרסם מאמר שונה, להוציא אותו, לעשות לו קופי פייסט ולרשום איזה משהו, אני יכול ביום אחד, ביום ראשון או יום חמישי בסוף שבוע, להיכנס, לתזמן את כל הסטטוסים למהלך החודש הקרוב, וחסכתי המון זמן של התעסקות. עכשיו זה אותו דבר לגבי הדיבור וה-SMSים והכל. אז בעצם הרעיון הוא נכון שזה לוקח זמן, אבל זה הרבה יותר מהר מאשר לא לעשות את זה בצורה הזאת. ואני יכול להגיד לך שאני דיברתי עם כמה לקוחות, יש איזה קאנטרי ספציפי שהוא אמר לי שהוא בהתחלה השקיע 2 בשבוע, לאט לאט הוא ראה שלוקח לו יותר ויותר זמן, בסופו של דבר הוא ראה שזה כל כך משתלם לו שהוא הביא מישהי בחצי משרה שתעבוד לו על זה. כלומר, נכון שזה יכול לגרום להוצאה שאנחנו צריכים להביא מישהי, אבל הוא לא היה עושה את זה אם הוא לא היה רואה שזה שווה ואפקטיבי. ולכן, אני כן ממליץ לפחות את 2-3 בשבוע, ולראות איך זה הולך, ולאט לאט כן לקדם ולעשות זה יותר ויותר. בעניין הכמות מעמסה, כלומר כמה לתזמן, כמה הודעות לשלוח, איך זה קפץ? זה קופץ לבד. כמה לדבר ללקוחות שלנו. אז שוב, זה משתנה מעסק לעסק. אם הייתם אתר של דיל יומי, אז מן הסתם הייתי אומר לכם תדברו כל יום או כל יומיים, כי כל יום זה גם מעצבן, כל אחד. אז אני אישית מעדיף לא לשלוח יותר מפעם בשבוע למשל. אבל יש עסקים שכן מתאים להם כל יום וכל יומיים, זה מאוד משתנה. הקאנטרי הזה הספציפי הוא כן, הוא שולח כל יום על החוגים, על האירועים שקורים באותו יום, אז זה מאוד משתנה, אבל מומלץ לראות ולשים עין ככה, לפקוח עין על הסטטיסטיקות. כמה אנשים מסירים את עצמם, כמה אנשים מתלוננים, בואנה אתה מפציץ אותנו, לשים לב לדבר הזה. כמובן שגם לשים לב לפרגונים, כן? כי על כל אחד שאומר אתם מפציצים, יש את 10 שאומרים וואו, אתם שולחים לנו חומר נהדר ותמשיכו ככה. אז גם פה יש את ה-80-20, לשים לב, אם הוא לא מעוניין, הוא כמובן יכול להסיר את עצמו, אתם לא עושים לו דבר רע, ודרך אגב, יש כאלה שנכון שהם מקבלים הרבה וזה חשוב להם עדיין, אז הם פשוט עושים איזה רול או משהו כזה, שקוראים את הדיבור הזה פעם בזמן שנוח להם, כן? אז כל עסק לפי הרמת רלוונטיות של הלקוחות שלו. חשוב התיאום ציפיות בעניין הזה, ולכן כשנרשמים או כשאתם מכניסים אותם לרשימה, כבר אז תודיעו להם. אל תגידו להם, בואו תירשמו, אני אעדכן אתכם מדי פעם על מבצעים ותשלחו להם כל יום מבצע אחר. זה באמת חוסר תיאום ציפיות וזה יציק לאנשים. לאסנת יש משהו להוסיף? רק שנייה. כן, כמה דברים. קודם כל, לגבי הנושא הזה של תדירות, כמה לדבר לרשימה, אני מתוך סקרנות שלי עשיתי סקר קצר בפייסבוק ובדקתי את העניין הזה. רוב האנשים רשמו שהם מעדיפים לקבל דיבור פעם בשבוע, אוקיי? אחר כך היה פעם בחודש, ואחרי זה היה באמת פעם בכל יום. זה באמת איזשהו סקר קטן, הוא לא מייצג מאות אנשים, אבל אני יודעת להגיד שזה היה איזשהו אפיון של לקוחות ובעלי עסקים, ואני חושבת שמה שדיברת לגבי תיאום ציפיות מאוד מאוד חשוב בהגדרה. והדבר הבא זה הסטטיסטיקות, באמת המערכת של שלח מסר מאפשרת לראות גם מי העביר ומי ראה, מי צפה, מי העביר לכמה אנשים ולכמה אנשים הוא העביר את המסר, ואני כמי שמתעסקת בתכנון השיווק הרבה מאוד פעמים ממליצה לשים את הדגש על העניין הזה של סטטיסטיקות, כי הן מאוד מקלות במערכת שלכם, זה באמת קופץ. עכשיו, הרבה מאוד פעמים הוא קופץ לעין ומקל ככה על הלקוח, עליכם, כהלקוח שלכם, ששלח מסר, אני מתכוונת, באמת לקדם או לתזמן את המסר הבא, או לתכנן אותו בצורה יותר חכמה.
נכון, אז בעצם כל נושא הסטטיסטיקות זה כלי אחד החשובים במערכת כזאת, כי בעצם מה שזה נותן לכם, זה אם אתם מדברים, חוץ מזה שאתם רואים כמה אנשים מסירים אתכם, שזה הדבר החשוב, שאם אתם מפציצים אותם אז אתם תשימו לב שכמות הסרות גדלה, יש לכם את אחוזי הפתיחה של המיילים, כמה אנשים עשו forward למייל, כמה העבירו אותו לחברים. אלה נתונים שאם אתם שולחים דיבור מעניין, מאמר טוב, טיפ טוב, אתם תראו אחוזי פתיחה גבוהים יותר. אם אתם תשלחו להם פרסומת או משהו שהוא סתמי, אתם תראו אחוזי פתיחה נמוכים יותר. למשל הפורוורד זה כלי מאוד חשוב לשים לב, כי אם אתם תשלחו משהו שהוא מאוד מעניין, אז אתם תראו את השיווק הוויראלי, כמה אנשים העבירו אותו לחברים שלהם. זה משהו שהוא מאוד חשוב. כמה אנשים לחצו על קישורים. בקיצור, כל העניין של הסטטיסטיקות פה הוא מאוד יכול לכוון אתכם מה להמשיך ומה לעשות הלאה. שורה תחתונה לגבי באמת דיוור, זה שחייבים להבין שאם פעם היה דיוור רווי, שהיינו שולחים פליירים דרך רשות הדואר, או מחלקים מישהו שהיה עובר מחלק בתאי דואר, או שם את זה על הדלתות, זה כבר פסה. לא רק שזה פסה, זה גם אסור כבר על פי חוק. גם המייל, שפעם כל אחד היה נכנס לרשימת תפוצה שלו בג'ימייל או באוטלוק, ופשוט שולח הודעות לכולם, גם זה פסה, ולא רק שזה פסה בגלל שזה לא עם פרסונליזציה, וזה לא יכולת שליטה במסר ובסטטיסטיקות, אלא גם זה אסור על פי חוק. זאת אומרת, יש חוק הספאם שאוסר על משלוח הודעות שיווקיות, גם אם הן לא מחירתיות, הוא אוסר הודעות פרסומת בכל סוג, ומחייב להירשם בעצם בצורה מפורשת. אגב, הרבה אנשים טועים וחושבים שאם הם שולחים הודעה פעם אחת ואומרים אם אתה רוצה תימחק, הם חושבים שהם פותרים את עצמם, הם לא מבינים שזה לא מדויק. החוק קובע שמותר לשלוח הודעה פעם אחת בלי להיחשב ספאם, אבל הוא דורש הרשמה מורשת, זאת אומרת ממש בקשה. כך שמי שלא רשום ברשימת תפוצה, אי אפשר לשלוח לו הודעות, ושתדעו את זה. כך שהפן הזה הוא לא רק פן טכני, ניהולי, שיווקי, אלא היום גם פן חוקי. ואגב, אל תזלזלו בזה, יש מספיק עסקים שכבר חטפו תביעות על אלפי שקלים, לא טועה, החוק קובע 1,000 שקל ללא הוכחת נזק, כך שאני בעצם יכול לבוא ולהגיד, הטרדת אותי, ולשלוח בקשה. מה שמזכיר לי אסנת, אני לא בטוח שאני רשום אצלך במפורש, צפי פגיעה. אוקיי, בוא ככה מילה וחצי, אנחנו ממש לקראת סיום, ואנחנו עוד רגע גם נענה על שאלות בצורה מסודרת. מילה וחצי על SMSים. הרבה התחילו לדבר על מובייל, על הסלולר כעולם הבא, ואני חייב, עולם הבא חלילה, עולם הבא של השיווק. ואני חייב להגיד שלרוב האנשים, בוודאי לעסקים קטנים בינוניים, המובייל נתפס לא נגיש. זאת אומרת, הוא נראה כמו קמפיין של עשירים, קמפיין של חברות גדולות, והייתי שמח באמת לשמוע ממך פה תחת השקף הזה, באמת פעם אחת, למה מובייל ב-SMS הוא כזה להיט, ולמה זה באמת הדבר הבא, ובית, האם זה באמת דבר כל כך רחוק מאיתנו כעסקים קטנים, בינוניים או חברות קטנות? באמת אני אגיד, זה יחסית בקצרה, אבל בגדול, SMSים זה משהו שהוא באמת מאוד ספציפי למשהו מסוים, אנחנו לא נשלח לשם טיפים, לא נשלח לשם ניוזלטר, אבל כן ניצור איזה הנאה לפעולה לפעמים מיידית. אם שלחתי מבצע ונגמר הזמן, אז אני אשלח את זה עכשיו, כדי שאנשים לא יפספסו. גם שמה כמובן שהשליחות הן לא אחת לשבוע, ופה באמת מאוד חשוב התיאום ציפיות, כדי שלא יהיה מצב שאנחנו מטרידים יותר מדי. גם פה אפשר לעשות את זה אישי מאוד, דבר שאני עושה לפעמים, אני שולח דרך המערכת SMS, אני עכשיו מגלה פה סודות שאסור לגלות, אבל לפעמים אני שולח בחגים חג שמח, שזה נשלח מהנייד שלי כביכול, ועם איזו הקדשה שאני נותן, ואנשים באמת מגיבים ומשיבים, וזה נראה מאוד אמיתי ומיוחד. אתה לא שלחת לי אישי. לא, לך ספציפית זה היה אישית. אתה היחיד ואת גם כמובן, וכל מי שמקשיב. אז זה יכול להיות לקופונים, זה יכול להיות בקיצור להרבה מאוד דברים,
מה שחשוב שם זה אחוזי פתיחה שהם מאוד גבוהים, הם מעל 99%. זה שווה. שזה מתבקש כשאנחנו יודעים שיש בעצם בערך 110% כניסה של סלולרים. אני יכול להוסיף דוגמה שהייתה לי ממש פשוט בחודש האחרון, שיש לנו איזה, אני לא אגיד מי בדיוק, זה איזה מפלגה, יש פה עניינים של פוליטיקה, אבל הם עשו איזה אירוע שהם הביאו את כל הנאמנים שלהם, וברגע האחרון, בגלל דווקא עניינים פוליטיים, הם לא יכלו לעשות את זה במקום שהם רצו, כי המקום הזה מתקשר למישהו אחר, וממש ברגע האחרון, באותו יום, הם היו חייבים להודיע לאיזה, לא יודע, 100-200 איש, אז הם פשוט השתמשו במערכת והיא הצילה אותם באותו רגע. במקום לשלוח לאחד אחד, הם שלחו דרך המערכת הזאת, וזה הציל להם את האירוע הזה. אז אם אתם עושים סדנאות, עושים הרצאות, מוכרים דברים, יש לכם באמת הזדמנות להשתמש ב-SMS ככלי שיווקי. אל תשכחו, היום יש אנשים שאין להם מחשב, אין להם לפטופ, לא זמינים, טלפון יש לכולם, גם אם זה לא סמארטפון, SMS כולם מקבלים, ולכן האחוזי פתיחה וההגעה הם מאוד מאוד גבוהים. אם תוסיפו לזה גם את הסמארטפונים, אז באמת גם המשלוח מייל מגיע בסופו של דבר לנייד. אם תוסיפו את כל הנושא של ה-QR, כל הנושא של הברקוד הזה, ה-Quick Response הזה, שסורקים באמצעות המכשיר, ובעצם מקשרים בין האופליין לאונליין, קיבלתם עוד סיבה למה לפעול במובייל. ואם תוסיפו מערכות כמו משלוח סרטונים של ברכות והזמנות באמצעות הסלולר, תוסיפו אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, קיבלתם עולם של מובייל שהוא נגיש לכולכם, וספציפית לשלח מסר, מה שאסף אמר, אז באמת הנושא של SMSים כהודעות, אפשר להפיץ גם באמצעות המערכת הזאת, וזו הזדמנות נהדרת שמתווספת לדפי נחיתה ולמייל שדיברנו עליהם כבר קודם. טוב, תזמונים, דיברנו על זה, אנחנו לא נעריך את זה. מדידה, גם הזכירה את זה אסנת, גם הזכיר את זה קודם אסף, גם אני אמרתי את זה. היתרון הכי גדול של שיווק משולב בכל מדיה, בכל מדיום, ובוודאי ובוודאי באינטרנט, זה היכולת למדידה, החשיבות של המדידה, ושלח מסר גם כפורמט שמנהל בעצם את הנושא האינטרנטי, הוא מאפשר את המדידה הזו, ובאמת היום זה נחשב שלח מסר אפשר כמערכת דיוור אלקטרוני, אבל זה היום הרבה מעבר לזה, זה היום מערכת שיווק אלקטרונית, כאיש מיתוג אני אומר לך, תשנה באמת המשפט זהות, כי מערכת דיוור אלקטרונית כבר מקטין אתכם, אתם הרבה מעבר, וכל הסיפור הזה הוא דוגמה קלאסית. אז שנייה לפני שאנחנו נעבור באמת לשאלות, אסנת, מה ככה יש לך לתרום, לומר, ככה לסכם את הנושא הזה? תראו, אני רוצה להגיד שהיכולת, לא ברמה האימונית, אלא ברמה האמיתית השיווקית, היכולת של כל אחד להיות בשלב הבא, היא באמת במרחק של כמה קליקים וכמה שעות חשיבה ותכנון. לטעמי, כל אחד יכול להגיע למקום שאותו הוא מגדיר שאליו הוא רוצה להגיע, והמערכות הטכנולוגיות שעומדות ככלי עזר לפניכם, פשוט מסייעות לכם לקפוץ מדרגה, ואין לכם מושג כמה. אני רואה את זה אצל לקוחות שלי, אני רואה את זה אצלי באופן אישי, הפידבקים של לקוחות, ובאמת היכולת לגעת באנשים באמצעות חשיבה מתוכננת ומתמידה. זה מאוד חשוב, הנושא הזה של ההתמדה, כי באמת יש לכם את הכלים, אבל אתם צריכים לדעת לנהל אותם, לתפעל אותם לאורך זמן. זה לא קל, כמו שערן אמר קודם, וזה מצריך מכם עבודה, אבל זה אפשרי. אז באמת היום אני חושבת שריכזנו את כל הנושאים האלה לכדי שעה וחצי. זה הזמן לקחת את הדברים, את עצמכם בידיים ולטפל בדברים האלה באופן מתוכנן אסטרטגית, ואחר כך גם להטמיע את זה בעסק. אז נעבור פה לשאלות, בהתאם לשאלות ככה נפנה את זה פה לאנשים המתאימים. אגב, שלחנו לכם עכשיו בצ'אט את הכתובת של send message, שזה www.sendmsg ברצף.co.il. שם אגב, וזה גם לשאלתו של
אם אני מיד אראה פה, לשאלתו של רם, שביקש לדעת איך מקבלים טיפים או הדרכה בנושא של שלח מסר, אז אתם פשוט מוזמנים להיכנס שם לאתר, להירשם על רשימת התפוצה. אגב, רשימת התפוצה שלך זה בשלח מסר, נכון? ולקבל טיפים, שאגב הם באוטומטיים, תקבלו אותם על שמכם, ותוכלו גם לקבל הדרכה, גם להתנסות, נכון? יש לך, יש קישור לכמה זמן התנסות? לא, יותר. יש לכם, ניתן להם הטבה יותר. יהיה פה הטבה, אתם תוכלו ליהנות מחודש, חודש וחצי התנסות חינם ללא תשלום, שתוכלו באמת להתנסות עם השלח מסר, אם אני לא טועה זה ל100 איש, נכון? דיבור ל100? עד 1,000, וואו, יפה מאוד. עד 1,000 איש התנסות חינם, כך שאם יש לכם רשימת תפוצה של 200, 300, 500 או 1,000 איש, תוכלו גם לקבל הדרכה, גם ללמוד איך עושים את זה, להתנסות עם המערכת, לדבר, לקבל הרשאות, לבחון את הדבר הזה ובסוף להחליט אם אתם רוצים להמשיך עם זה, אם זה תורם לכם, אם זה עושה לכם המרות, מחירות וכו'. ענת שאלה, לי יש אתר, דף נחיתה, פעילה בקבוצות עסקיות וגם בפייסבוק, לא מגיעים לקוחות. גם הכנתי סרטונים ביוטיוב מאמרים, והיא רוצה חוות דעת. אז לטובת העניין צריך לבדוק את הסיפור הזה, צריך להבין מה אומרים. זה שיש אתר, וזה אגב משהו שבאמת לא דיברנו עליו. דיברנו בהתחלה שבאמת זה לא מספיק שיש אתר, בעצם אז הזכרנו את זה שזה חשוב מאוד לבדוק מי הקהל יעד, מה המסר שאנחנו שולחים פה באתר שנכנסים אליו, מה אני מקבל, מה אני רואה, מה אני מבין, ובעצם לבדוק האם היא גם מפרסמת לקהל יעד העיקרי שם ששייך למוצר הזה. נכון, אז אני אגיד מה שאני תמיד אוהב להגיד, חבר'ה, אף פעם אין בעיה בשיווק. הבעיה תמיד מתחילה באסטרטגיה. כשהאסטרטגיה מסודרת, אז יש עבודה של השיווק הרבה יותר יעילה. כשהדברים מדויקים אסטרטגית, אז הדברים מדויקים שיווקית. זאת אומרת, כשיש בעיה באתר, דפי נחיתה, פעילות אינטרנטית, כשאין המרות, כשהדברים לא עובדים, לא מניב לקוחות ומחירות, זה בדרך כלל חוסר מיקוד, חוסר דיוק, עולמות של בידול, של מיקוד, של ערכים, של מסרים, אותם עולמות עסקיים שבאים עוד לפני הפעילות הפרסומית הראשונה. ולכן אני אומר, צריך לבחון את הדברים האלה, מי שמעוניין אגב, יש לו בעיות באמרות, יש לו בעיות בפעילות, מוזמן ליצור קשר עם אסנת ואיתי, במסגרת מישהו לרוץ איתו, אפילו לפנות לשלח מסר, לאסף, ונשמח לתת לכם עצה. שואלים פה, ניר שואל, איך מפרסמים דף נחיתה מעבר למיקומו באתר ושליחתו ללקוחות קיימים במערכת הדיוור? לא הבנתי בדיוק מה זה במיקומו באתר, כי דף נחיתה המטרה היא לא לשים אותו באתר שלי, אלא להפך, היא לפרסם אותו במקומות שהם לא האתר. זה אומר, יכול להיות בגוגל באדוורדס, זה יכול להיות בפייסבוק באדוורדס של פייסבוק. לאנדקס את זה בכל מיני אינדקס? לאנדקס את זה בהחלט, למרות שאינדקס זה בעיקר אתרים, אבל גם דף נחיתה אפשר, הדף שלנו מאונדקס בגוגל ובהרבה מקומות. למי שלא מכיר מה זה אומר לאנדקס, זה להכניס את הקישור, לשים את הקישור של הדף נחיתה בכל מיני אתרים, פורטלים, אתרי אינדקס למיניהם, ובעצם הדבר הנוסף הוא לשלוח אותו במייל. למשל צברתי, סתם דוגמה, מאגר של 5,000 נמנים, שהם קנו אצלי איזה מוצר ספציפי או התעניינו בטיפים. קיבלו טיפים ממני בחינם, אני לא מכיר אותם, אפילו הם לא לקוחות שלי, אבל אני עכשיו מוציא מוצר חדש, מוצר קצת יותר טוב מהמוצר הקודם, או איזה מוצר משלים אליו, אני יוצר אצלנו, נגיד במערכת, את הדף נחיתה, שם את הפרסום, את כל הפרטים על המוצר, סרטון יוטיוב, ושולח אותו כקישור בתוך הדיוור שאני שולח לכל 5,000. חלק 5,000 לקוחות שמכירים אותי, סביר להניח שהם יקנו אצלי באחוזי המרה יותר גבוהים, חלק קיבלו ממני טיפים, אז הם גם מכירים אותי ברמה מסוימת, אז הסיכוי שיקנו ממני יותר גבוה. מספיק שאני נותן להם מספיק פרטים על המוצר דרך הדף נחיתה, שם להם קישור, תלחצו כאן ותקבלו פרטים מלאים על המוצר החדש שהשקתי, ועשיתם את העבודה נאמנה. שוב, דף נחיתה יש אין סוף מקומות שאתה יכול לפרסם ולהשתמש בו. זה חובה, גם חובה להפריד את זה לפי המוצרים והקהלי יעד. זה מצב אופטימלי. אוקיי, יש פה שאלה מליאור, היא או הוא, לא יודע מי זה, איך יוצרים תנועה או אוהדים בדף פייסבוק
מאפס בדף אוהדים חדש. אסנת, רוצה לענות על זה? אוקיי, אז יש פה כמה אפשרויות. קודם כל, באמצעות דפי נחיתה אנחנו יכולים להביא, לא דפי נחיתה, קמפיינים ממומנים בפייסבוק. פרסום ממומן, זאת אופציה אחת. אלה המודעות שנמצאות בצד ימין, ומאוד קל להביא אנשים לתוך הדף שלך. זאת אופציה אחת, היא אומנם עולה כסף, אבל זאת אופציה שפייסבוק יותר ויותר הולך ודוחף אותנו לשם. דבר נוסף זה בעצם להיות חבר בכל מיני קבוצות נטוורקינג פנימיות בתוך פייסבוק. מי שירצה אני אשמח להכיר לו, ושם יש פעילות מקדמת פנימית של מאחורי הקלעים, שמייצרת יופי של עבודה ויופי של תנועה, אז עוד אופציה אורגנית מה שנקרא, וחוץ מזה דברים שדיברנו עליהם קודם, שמאפשרת גם המערכת עצמה, זה תכנון מתמיד של כל מיני סטטוסים ופוסטים, שמתזמנים אותם או באמצעות שלח מסר באופן קבוע, או באמת באופן יומיומי, להיות שם ולהשתתף. דבר נוסף זה הקבוצות, פייסבוק מאוד מאוד עובד מאוד מאוד יפה עם קבוצות, וכשאתה פותח קבוצה ואתה מהווה איזשהו גורם מרכזי, מיד הולכים ובודקים מי אתה ומה אתה, ואז גם קל להגיע אליך לתוך הדף העסקי שלך. וכמובן גם לייקים ופורמטים של ג'וין באתרים עצמם, שאפשר תמיד להתקין את האפליקציות של פייסבוק ומשם להביא אוהדים. אבל השאלה הזאת אגב היא נכונה להכל, נכונה גם איך אני מביא לקוחות פעם ראשונה לאתר, ואיך אני מביא לקוחות פעם ראשונה להרצאה ראשונה או לכנס ראשון. התשובה היא לאט לאט. לאט לאט, מתחילים מאפס, ולאט לאט זה עובד. בדיוק, מתחילים חזק. בדיוק, מתחילים הכי חזק שאפשר ואז מגבירים את הקצב. זה סיזיפי, נכון, אבל אף אחד לא אמר ששיווק זה דבר קל. איך אומר המשפט הידוע? איך שיווק היה יכול להיות נהדר אלמלא היה צריך להיות קשור בלקוחות. אבל זה העניין, לאט לאט. שואל פה, רם, נתקלתי בבעיה, נרשמתי לדף נחיתה שאני עשיתי, זאת אומרת רוצה לבדוק את הדף נחיתה, נכנסתי את הפרטים שלי בעברית, וניסיתי לשלוח מסר, לא הצלחתי לקרוא את הפרטים שרשמתי בעברית, האם צריך לרשום את הפרטים באנגלית, ושואל גם שאלה נוספת, האם שלח מסר, איך רושמים הודעה, האם צריך את כל ההודעה, או אחרי, אני מציע שהשאלות הפרטניות האלה, רם, אתה מוזמן לפנות דרך האתר ששלח מסר, ולקבל תשובות פרטניות, זה פשוט שאלות שהן יותר מדי ממוקדות, פחות פה רלוונטיות לכלל. יש פה כל מיני חבר'ה שאמרו, אסף תודה, היית נהדר, אסנת היית נהדרת, אף אחד לא אמר שרן היה נהדר, אני לא אעלב הפעם. לטובת העניין, תודה לכל מי שהשתתף פה, תודה לליאורה ולניר ולאורלי ולרם ולאורפניאל ולליאור ולערן וקרמית, ויש פה עוד עשרות שמות שאני לא מספיק פה לעבור על כולם, נפתלי וסיוון ועומר ורונית ודנה ואושרת, ותסלחו לי שאני פה לא מודה לכולכם, אבל תודה שהשתתפתם, תודה לכל העשרות פה שהיו איתנו כל הערב. אנחנו באמת רוצים לאחל ככה לכולכם, קודם כל שיווק משולב, שיווק חכם, שיווק יעיל, וגם שיווק קל. אתם מוזמנים לפנות אלינו, בין אם זה דרך האתרים שלנו, בין אם זה דרך הדפים שלנו בפייסבוק, דרך דפי הנחיתה שלנו, ומוזמנים לפנות לאסף דרך האתר ששלחתי לכם בצ'אט, ובאמת כל שאלה תרגישו נוח לפנות אלינו, ולשאול, להעיר, לומר, וזהו, תודה שהייתם איתנו בשעה וחצי האחרונות, ושיהיה לכם המשך שבוע טוב וחודש טוב, ואנחנו עומדים ככה לקראת סוף הרבעון השני, אז שיהיה לכם גם המשך שנה עסקית נהדרת, וקיץ טוב. אסף, תודה שהיית איתנו. תודה רבה לכולכם. אסנת, תודה לך. תודה רבה לכם, רן, היית נהדר.
ובאמת בהצלחה לכולם. נשמח לראות אתכם שוב בוובינרים הבאים ובכלל בחיים. ביי.